הגיעה השעה המיוחלת, החתן לובש את החליפה הטובה ביותר שהוא מצא, הכלה מתנאה בספינת הכלה המכובדת והנוצץ ביותר שיש, ובדרך לחתונה ולחופה, עוד מעט שבירת כוס. ומה אם להסדיר את היחסים הרכושיים ביניכם? מה יהיה אם אהבת החלוף ובכל זאת תריבו? מה יהיה אם בכל זאת תחליטו להתגרש? בדרך כלל נהוג לחשוב שהסכם יחסי ממון לא צריך בנישואים ראשונים. הסכם יחסי ממון צריך בנישואים שניים, שבן הזוג כבר או בת הזוג מנוסים בסכסוך קודם, או שיש רכוש קודם וכו'. אז אתם טועים. הסכם יחסי ממון ראוי וצריך גם בהסכם נישואין ראשון או בנישואים ראשונים. מפני שאם מישהו בא עם רכוש, אפילו שהוא קנה שנים הרבה קודם לנישואיו, הוא לא יסדיר את זה בהסכם יחסי ממון מסודר, לא מן הנמנע שבית המשפט למשפחה יקבע שהדירה, למרות שהיא נרכשה כולה מכספו, מכספה של בת הזוג או של בן הזוג, מחציתה או חלק אחר שלה יעבור לבן הזוג האחר. הסכם יחסי ממון מונע סכסוכים, מונע ריבים, והוא מגדיר את משטר האיזון בין בני זוג. הוא אומר מה שלו, מה שלה, מה של שניהם. או מה לעולם לא שלו, מה לעולם לא שלה. זה בעצם מעין צוואה בחיים, אבל זו צוואה של בין שניים. תסדירו את הסכם יחסי הממון שביניכם בחיים, תגדירו מה כן, מה לא, לא תצטרכו להתווכח. אולי יהיה פחות עבודה לעורכי דין, אבל דבר אחד בטוח, שקט וביטחון יהיה לכם. תדעו שמה שרכשתם קודם לנישואין, מה שקיבלתם במתנה, מה שאתם לא מונעים שבן או בת הזוג אחר יהיה להם, הדבר הזה לעולם לא יגיע אליהם. שכן יש הסכם יחסי ממון, וכמובן הוא מאושר ומאושרר או על ידי רשם הנישואין, ובדרך כלל על ידי בית הדין הדתי או על ידי בית משפט למשפחה. יפה שעה אחת קודם.